שלום, שמי כרמלה שנה ביטון. שנים רבות עסקתי בהוראה בלימוד הקריאה לילדים בגילאים השונים ובמיוחד לילדים בגיל הרך. כמו כן, הנחיתי מורים בתחום. אני רוצה להדגים לכם הדגמה פשוטה ויעילה כיצד לעזור לילד לקרוא. אני מדברת על ילדים בגיל הרך וילדים שמתקשים בקריאה בכיתות א', ב', ג', אפילו תחילת ד'. צריך לזכור מספר דברים לפני שאנחנו עושים את זה. דבר ראשון, בוחרים ספרים מומלצים של משרד החינוך, בוחרים ספרים עם מעט כיתוב, טקסט קצר, משפט או שניים, ואיור מלווה. לאיורים יש משמעות מאוד מאוד גדולה בהבנת הכתוב. אני ממליצה ממש בהתחלה, לקחת ספרים של מיריק שניר מספרייה קטנה שלי. הם גם ספרים שמעוררים רגש והילדים מאוד אוהבים. דבר נוסף, על המורה או המתווך להכיר את הסיפור מתחילתו ועד סופו, ככה הוא יודע על מה לשים את הדגש, למצוא 2-3 נקודות לשיח. דבר שלישי, מותר לטעות בקריאה, כולנו טועים מדי פעם. צריך או לעזור לילד לתקן, לתת לו כלים לתקן, או לתקן בעצמו. הכי חשוב שתהיה לילד חוויית הצלחה בקריאה. עכשיו על רגל אחת, אתמצת את תהליך הקריאה. תהליך הקריאה מורכב מ3 שלבים. שלב ראשון, טרום קריאה, כאשר מתייחסים לשם הסיפור, לכותב, למאייר, לאיור שעל הכריכה, וכל זאת במטרה ליצור ציפייה אל הסיפור הכתוב בתוך הספר, ולקשר לידע העולם קודם של הילד. כך זה נותן ביטחון לילד, שמשהו הוא מכיר ויודע. השלב השני הוא תוך כדי קריאה, כאשר האצבע מונחת על כל מילה, מתחת לכל מילה או מעל לכל מילה, ומראים לילד מילה כתובה רווח, מילה כתובה רווח. יש ילדים שאפילו את זה לא יודעים, שיש קשר בין המילה הכתובה למילה שאני אומרת. ותוך כדי קריאה שואלים שאלות שהמטרה שלהם ליצור ציפייה אל המשפט הבא, אל המילה הבאה אפילו. כמו כן, מבצעים ביקורת, כלומר אם הילד טועה, עוזרים לו לתקן, שואלים אותו האם יש מילה כזו בעברית, האם זה נשמע לך הגיוני, קוראים שוב את המשפט ורואים אם זה מתאים בהקשר. אם הילד יודע טוב, אם לא, אני קוראת בעצמו. שלב ג' הוא לאחר קריאה, מתקיים שיח קצר עם רגש, מה אהבת בסיפור, מדוע, ואז שואלים איפה כתוב, איפה כתובה מילה מסוימת, ואומרים לילד את המילה, והילד מצביע איפה זה כתוב, והשלב היותר גבוה זה מה זה. אני מצביעה על המילה ושואלת את הילד מה זה, מה כתוב כאן. הילד לבד צריך לקרוא את המילה. לוקחים את המילה, מחלקים אותה לעברות באמצעות מחיאות כפיים, כן, כמה עברות יש במילה, ומרכיבים אותה מחדש, יוצרים מילים חדשות, דגש על צליל פותח, צליל סוגר. אם אני אומרת לילד באיזה צליל מתחילה המילה סבתא, הילד צריך להגיד לי סא ולא סמך. לא את שם האות אלא את הצליל. חשוב מאוד שתהיה פה הבחנה צלילית. ואם זה לא קורה, לעשות את זה עם הילד שוב ושוב ושוב. לבדוק שהילד באמת מבחין בצלילים הנשמעים. כן? זוהי המודעות הפונולוגית. מתייחסים לחרוזים, להפכים, למה שמופיע בהקשר של הסיפור, מה שהסיפור מזמן לנו. ואז פונים למשימת כתיבה קצרה, וכשסיימנו, לאחר משימת הכתיבה, במפגשים הבאים אנחנו מקדישים עוד לפחות 2-3 מפגשים שהילד בהם קורא שוב את הספר. ואיפה שצריך אני עוזרת לו.